פה מדמיין אנלוגיה חדשה, וזה. ואז יש עולם שהוא מחוץ לאקווריום, ולדג, שזה המחשבה, לא יכולה לצאת מהאקווריום בכלל, לגעת מבחוץ. לא יכולה. היא לא מתקיימת בחוץ. פשוט כל הזמן חושבת, לא כל הזמן, אבל כרגע אני חושבת שבעצם מי שכתב את הידע, שזה לא אני, הוא בעצם עשה משהו שאני מדמיינת אותו. נכון, בגלל זה הידע הוא שאין ידע. אבל הוא כתב אותו, או הוא פרסם אותו, או הוא עשה אותו, זאת אומרת, כאילו רק לעצמו. כי אין אחר. אנחנו רק מדמיינים את האחר. אז כשאתה קורא את הידע, אז זאת אומרת כל אחד מטמיע את זה בתוך עצמו, כמו שרק עצמו הוא. זאת החוויה גם שלך, לא? החוויה שלי כן, אני מדברת אבל על הדבר המדומיין הזה. עליו. עליו. כן. ומי תופס אותו? אני. אז על מי את מדברת? אני מדברת על עצמי, ובכל זאת, משהו בתוכי אומר שיש כאן משהו שגורם לי... לחשוב שיש אחר. לא. מלבדך. לא, ואני עוד לא השתחררתי מהעניין, אני לא מכירה מישהו תראו. שהוא עד כדי כך משוחרר מזה. מה? שהוא מאמין שחוץ מאני אין אחר. אני לא מאמינה. אז אולי אני חיה בעולם... ואין הבדל בין הספר לאדון. באקווריום. אין הבדל. הצורה לראות את זה, זה כל דבר שאתם תופסים, אתם תשאלו מי תופס את זה. ברגע שתעשו את זה, כל אחד, אחד פעם אחת יעשה את זה והוא יבין, השני יעשה את זה, הוא ידמיין שהוא עושה את זה הרבה פעמים ואז עד שהוא יבין, ושלישי יעשה את זה הרבה פעמים, וגם אולי הוא ידמיין שהוא לא מבין, זה לא משנה. רק מי תופס? מי תופס את כל העולם? אני. מי תופס את החפץ הזה? אני. מי תופס? מי תופס? מי תופס? מי תופס את השני? אני. בעצם זה יראה שאיפה השני? אצל מי? אצלי. זה אני מבינה, אני חובה, זה בסדר. אז מה? יש כאן עניין של תפיסת אני מדברת על הידע עכשיו. מי תופס את הידע? אני. אבל מעט הידע הזה, כן. מישהו שהוא לא אני, שזה כאילו לא יכול להיות, כתב ידע שנותן לי כלים להיכנס פנימה. לא. אני כתבתי? כן. אני באה. את לעולם לא יצאת החוצה. זה העניין. כל הידע נמצא בתוכך. אבל מישהו העלה אותו, מישהו ניסח בשביל... לא, זה לא ידע. מה שאתה קורא עכשיו זה לא ידע? לא, הידע הוא הידיעה בתוכך, התובנה בתוכך, הרי הפנימי. אז זה נניח הקביים. כי את יוצאת החוצה, ואת מדמיינת שזה עדיין בחוץ. אז זה רק בשביל שתראי שזה לא. לוקח רגע להפנים את זה. שניים. זה בדיוק רגע. זה רגע שמפנימים את זה. רגע ביותר מדקה.
הספר והידע הוא כמו כל חפץ אחר. אין הבדל. מנקודת המבט אני גוף פיזי, אני לא יכול לראות שאני מקרין את כל היקום. כי מנקודת המבט של אני גוף פיזי, אני בתוך היקום עצמו. לא יכול לראות. אני חייב לעזוב את המחשבות סביב הגוף הפיזי ולהיות יותר במופשט, במחשבות. אוקיי, אני אסביר לך באופן אישי כך. אני משתדל להבין. כי אני אומרת, אני זה אני, וזה רק אני, וחוץ ממני אף אחד לא קיים, וזה בסדר, אני תמיד הייתי, אני גדול. אבל, פתאום קם אדם בבוקר, שזה לא אני, הוא מדומיין על ידי, ואומר, אני רוצה, שאני מדמיינת את כל זה, שאנשים יבינו מה קורה, מה מקיף אותם. אני רוצה שאנשים יחזרו אל עצמם, ואני קם ומנסח להם מכשירי, נגיד, רכב. ככה זה החלום. ככה זה החלום. בחלום. אבל החפץ הזה הוא בחלום, אבל אני שומעת אותו. גם בחלום את פוגשת איזה אדם. אני שומעת אותו, מעורר בי מחשבה. גם בחלום. את יכולה לחלום שאת מחפשת את עצמך, ואת פוגשת עם מישהו בחלום, ואתם יושבים ביחד, ואת שומעת שהוא מדבר איתך, ואת מבינה, יש לך כל מיני תובנות, ואת מאמינה שהחלום הוא אמיתי. כשאת מתעוררת, את מבינה שזה היה רק חלום. וכל זה קרה רק בינך לבין עצמך. לא יש שם אף אחד. הכל דומיין. טוב, אני לא אבזבז את זמנכם, שזה מדומיין. למעשה אנחנו אפילו לא יכולים לדעת שמישהו, שום ידיעה שיש מישהו שכתב את הספר. כל מה שאנחנו יודעים זה ש... כביכול יש ספר, והוא מצביע למי שאני. העניין הוא שאני לא יודע שיש חפצים מחוץ לי, חוץ משאני מדמיין אותם. כן, רק, זאת אומרת, אם גם, גם ברגע שבו אתה יודע, כביכול תופסת מציאות חיצונית, היא עדיין לא יכולה להקיש שמישהו כתב את הספר הזה. אני מקרין אותה, את החיצוני. אני מבינה. אז מה זה משנה הספר? זה לא משנה, אני רק אומרת מנקודת מבט של גוף פיזי, עדיין אי אפשר לדעת שמישהו באמת כתב את הספר הזה חוץ מזה שיש ספר. אנחנו לא יודעים... לא, אני לא יודע שיש ספר, אני מקרין אותו. מנקודת מבט של גוף פיזי. גם אז אני מקרין אותו. אתה, נכון, אתה מקרין את זה, רק אתה, זה לא חוויה, זה לא מה שאתה תופס פה, אתה רואה. אתה לא מזהה שאתה מקרין את זה, אתה חושב שהוא משהו שהוא נפרד ממך. אז אני ככה, זה עובד ככה. אז, וואו, איפה עצרתי? ככה זה עובד. איפה ספר? איפה ידע? כלום, הקרנתי את הכל. נעלם. כל מה שהקרנתי, איפה הוא כתב וספר וידע. ואחרי זה המחשבה הופיעה, הכל מתחיל מההתחלה. בגלל ההתניות, אני מדמיין ואני מאמין שזה אמיתי, עד שאני לא אראה את המשחק הזה. אני לא אקלוט שכל מה שהכל, אני מדמיין, אני מקרין את זה. אני השחקן הראשי מקרין את כל היקום, ואחרי זה כל היקום נכנס...
מוריד את עצמו to one single thought, למחשבה אחת אני, ונעלם לתוך מי שאני. ככה זה. תשימו לב, אפילו אם אתם קוראים עיתון, לפני שאתם נרדמים, לא יודע, כל אחד והקריאות שלו, הוא קורא, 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 הם כתבו את זה בשבילי. הם כתבו את זה בשבילי, וכשאין אני, אין הם, והם כתבו וכלום. זה אומר, הכל זה אני. הכל זה. בבוקר כשאתה מתעורר, זה נמצא, לא זה כדאחר, לא. אני לא יודע את זה. הסיבה היחידה שאני מדמיין שזה נמצא מקודם, בגלל שהזיכרון יוצר אשליה של המשכיות. נכון? אז מי שיש לו הרציימר, קורא, נרדם. לא שני. מתעורר, וואו, לא ראיתי את זה לעולם. שם את זה בצד, וזה, יואו, איזה ספר מדהים. עוזב את זה, יואו, ראיתם? אולי הם יותר שמחים. כל הזמן ישם כאילו ש... חלום מתעורר מחדש. ראיתי ילדה, הייתי שמה את הספר מתחת לראש, וככה הייתי מתכונש לבחינה. גם אני, אבל לא הצליח. יש להתבונן על זה.